Birthday today, and they put them in bidud because of one of the child in the kindergarten was sick. Oh. So they made them made him a birthday only the small family. Yeah. It's working. Yes, it's working. Huh?
לא, כי מחר את צריכה ללכת ברגל לקופת חולים. אני גם אבוא, אבל אי אפשר לקחת אותך משם עם רכב. זה לא קר, אמא, לא קר. זה רק גשם. זה סיכוי לעוד ימים, הגשם, לא? זה עובד את החורף, מה? היום בדיקת שתן, ושום, אבל לא יוצא. תרשיתי את הכל בלילה. זה בדיוק, אתה עושה הרבה בלילה. מחר תעשה. למה רצו לעשות לך בדיקת שתן? כי יש לנו באמת, כי הם חושדים. למה, את מתלוננת על משהו? לא, אני הולך כבר. שלא כל כך בחדשות ממס, כל הזמן משמיצים, מקטרים, ממס כבר, אבל עכשיו כל הזמן חדשות, טראמפ או לא טראמפ, טראמפ או לא טראמפ. בסדר, אבל עוד הן תוצאות. כל הלילה וכל הבוקר, כן הרוויח, הוא הפסיד, הוא הרוויח, הוא הפסיד, הוא הרוויח, כל הזמן. טראמפ, טראמפ. שמה? הוא יהיה קרוב לדבר. הם שניהם קרובים, אבל לביידן יש קצת יותר. כן? כן. למה נמאס להם? תראה, יש קורונה, ואנשים מתרכזים, אנשים לא מבינים ש... עכשיו תראה, לא כולם אוהבים את ההתנהגות שלו. הוא טוב מאוד לישראל, אנחנו מעדיפים שהוא יהיה. אבל אני לא חושבת שהוא... הוא איש מזר, הוא קצת מופרע. הוא איש מופרע קצת, מאוד מוזר. יש כאלה שאוהבים אותו, יש כאלה שלא אוהבים אותו. אני אגיד לך, התקשורת, הטלוויזיות, לא אוהבים אותו, כי הם שמאלנים כולם, והוא ימני. כמו בישראל. למה לא אוהבים את ביבי? כי הם רוצים שמאל.
והם עושים שטיפת מוח כל הזמן לאנשים. ומילא כל אחד מצביע מה שהוא רוצה. שלא קלו את מה שהם אני חושבת 10:15 או 10:20, אבל אני אבוא הביתה, אני אסתכל, זה רשום לי. שועה גולדין, שועה ודורה, מאחורי הבניין הזה. אני גם לא מבינה למה הם לא מבינים. אני גם לא מבינה. תראי, זה מרכז פה, זה מאוד נוח לדור. מה, גולים בתים? יכול להיות שלא משלמים להם מספיק בשביל זה, כי זה בתוך כל הבניינים הגדולים בית קטן. אז אין להם אולי מספיק בשביל לקנות דירה, אבל הוא מרוויח הרבה כסף. אני לא עושה. בסדר, אבל הוא מרוויח הרבה, הוא יוצא תכף לפנסיה, יקבל הרבה כסף. וכמה הוא יותר צעיר מנעמה? לא, הוא לא עוד בפנסיה, הוא יותר קטן מנעמה. לא, הוא יותר גדול. וכמה הוא יותר גדול מנעמה? אז הוא עוד מעט, עוד שנה, שנתיים, יוצא לפנסיה. לא, בבנק אני לא חושבת. תהיה ברירה, אני אבוא עם האוטו, תיכנסי ואני אסע שם על הבניין וניכנס לחניון. Tomorrow, I hope it will not be...